נעבור לניקרגואה, המאומות וההפגנות האלימות שם הביאו את בתי חב"ד להתפנות מהמדינה עד יעבור זעם. השליחים קוראים למטיילים הישראלים שלא להגיע למדינה. הכתבה של עדי דניאל. בחודש אפריל פרצו במדינה המרכז אמריקאית הפגנות נגד הממשל על רקע קיצוץ בקצבאות הפנסיה והרווחה. במהלך המהומות האלימות ברחבי המדינה נהרגו כ-150 בני אדם ומאות אחרים פצועים או נעדרים. Después de muchos días de reclamo, llaman a las madres a retirar los cadáveres en las instituciones oficiales que debieron dar información desde el primer día. המפגינים מאשימים את הנשיא דניאל אורטגה בהפעלת אלימות ברוטלית כלפי המפגינים. היום הכריזו מנהיגי המחאה על שביתה כללית בת 24 שעות במדינה על מנת להפעיל לחץ על הנשיא ולגרום להפלתו. אנחנו נאלצים עכשיו לקפל את הבית חב"ד בגלל המצב הביטחוני שיש כאן. התחיל להיות מלא הפגנות, מחסומים בכל מקום, והמחסומים שקרו הביא למצב של כמעט חסימת רוב הכבישים בארץ. בבתי חב"ד בניקרגואה, בחואן דל סור, המהווה מוקד משיכה לתרמילאים, ובבירה מנגואה, החליטו להתפנות מהמדינה עד יעבור זעם, מחשש לחיי השליחים ועקב המחסור החמור במזון ובהספקת גז ודלק. המצב בסופרים הוא מאוד מאוד רדוד, אין סוכר, אין דברים בסיסיים כמו קמח, אורז, שועית. בנוסף, קרא הרב דודו עטר מבית חב"ד במדינה לתיירים הישראלים שלא להגיע אליה. המצב לא טוב, המצב כרגע די מפחיד. אנחנו ממליצים לכל הישראלים ולכל התיירים שבדרך בינתיים לא להגיע עד ההודעה החדשה. בניקרגואה חוששים שההידרדרות ואובדן השליטה חצו את נקודת האל-חזור. ייתכן כי אם לא יזכו במדינה להתערבות וסיוע בינלאומי, היא עלולה ללכת בדרכה של ונצואלה ולהגיע למצב של קריסת מערכות.